האישה שבה וחצתה אותו. בשלב הזה עובד במקום ניסה לצעוק להזהיר אותה שהרכבת מתקרבת, אבל כלום לא עזר. בזוועת הנהגים מסביב, היא נכנסה למסילה, התיישבה עליה ונשכבה. כולם היו בטוחים שהבחורה נהרגה במקום, עד שכל הקרונות עברו. כן, היא קמה שלמה ובריאה, עוד חזרה להביא את הנעל שנפלה והתרחקה. אנשים שהיו במקום רצו אחריה, אבל היא נכנסה למכוניתה ונסעה. היא נפצעה מסריטות קלות.